יש חלק שבאמת נשלחו לדרום. כן. וחלק אחר כך היו, החלק הגדול, חלק מהפלוגה הדתית, אז היו בדרום, וגוש עציון חלק שלחו, והרוב היו בבן שמן. הרוב היו בבן שמן. שם אחר כך אפילו הייתה כבר פלוגה חדשה. הצטרפו כאלה בגיוס האחרון לפני זהו. כל המקומות כמעט שאנחנו היינו... אבא שלי היה בבן שמן. כן, כן. על כל המקומות שהיינו זה היה מצור. בן שמן היה מצור מסביב, לוד, רמלה, לפני שכבשו את זה, בגוש עציון, ואנחנו בירושלים. במקור חיים זה גם מבודדת של דורון, עכשיו שעוסק בסיפור של השכונה, אז הוא שומע מצור, והוא אומר, רגע, המצור שלכם היה כזה קטן. זה לא בדיוק ככה. בוא נאמר ככה, כל פעם שהגיע רכב עם ציוד, תחמושת, מזון וזה, היה צריך לפרוץ ברמאות, פתאום, בשעות לא מקובלות, ומיד לעוף החוצה לפני שיספיקו. זאת אומרת, התחושה של המצור התחילה בינואר 48. כבר התחושה, זה... 4 חודשים של מצור. שהיינו... לא כל הזמן. שרצינו לנסוע העיר על החופש, אז משוריינים. נכון. זה היה מצור בתוך מצור. כן. בתוך ירושלים זה גם היה מצור. הקופן, אנחנו הגענו לפה. רגע, אז רק שנייה. ואז לקחו את החטיבה מחטיבת ירושלים, את הפלוגה או את... לא, המחלקה, רק מחלקה הזו. לקחו מחלקה אחת שהיא הייתה בצפון תלפיות ממוקמת, כי צפון תלפיות הייתה לא הותקפה. אנחנו כבר בשנלר. רק רגע, לא. אני הגעתי ואני זוכר. אני הגעתי אליכם כי לא יכולתי להגיע למקור חיים. אז הייתי אצלם לילה או שניים, ואז אמרו, אנחנו הולכים לשנלר. מה אתה עושה? בוא איתנו. הלכתי איתם. בשנלר שמו אותנו בדבר הזה, והגענו לפה. כל המחלקה לא, אנחנו כאן לא היינו אולי כמה שעות ועלינו למשלטים. וקיבלנו את הנשק בבתים פה למטה, ועלינו מפה. העלייה הייתה קשה מאוד. עלינו מפה. אני זוכר עליתם מכאן? ממש מכאן? ג'ריקן עם מים, דרך העלייה הזו כאן, אני יודע אפשר לעלות מכאן למשלט. עלינו למשלט, זה המשלט. זה המשלט, אני פשוט עצרתי כאן בגלל התמונה. אנחנו עלינו באמת משם ישר למשלט, ועוד בדרך, כשהיינו באמצע העלייה, כבר בלי נשמה, שמענו הפגזה. על גבעה ממול, שאנחנו נראה אותה, הייתה נקראת גבעת התותחים. לקאוג'י היו שם 11 או 12 תותחים, והם ירו ישירות עלינו. עכשיו בהפגזה היה פלוס. אם פלוס. פספסו במילימטר, זה עף פה למטה לכביש, שאף אחד לא היה. פספסו במילימטר, זה ירד, אני לא צוחק, על התוקפים שלה, על התוקפים אותנו. באמת? כן, כן. כי הם באו, הם גם כן, אלה, הערבים שתקפו אותנו, הם היו עייפים מאוד. הם הגיעו כמעט לראש הפסגה. והם כבר היו, ואז הם לא כיוונו, כנראה לא היה להם קשר. למרות שאיתם לחמו אז גרמנים. אנחנו אפילו שמענו את ההוראות בגרמנית, אבל אני מבין שאף ערבי לא הבין מה זה אחתום. והיו שם גם אוסטשים שאלה יוגוסלבים. הם היו עם הכובעים שלהם, שהיוגוסלבים עם הכוכב האדום, והם גם כן להם לחמו בצבאו של קאוג'י. זאת אומרת, ב-13 במאי, הקרב הגדול והאחרון שהיה פה בבלווד, וקאוג'י לא הצליח ונסוג. ולמעשה אז שלחו אותנו בית הבראה, אותנו קבוצה למשלט 13, שזה הגבעה הזו, כאן שהיום שורש, וחלק... זה אחרי הקרב, אחרי הקרב הערבים הסתלקו. ב-15 למאי? לא, ב-13 למאי בערב הם הסתלקו. הם התחילו לרדת כולם, הלכו לכיוון דיר איוב, וכנראה שידעו שהם עוברים הלאה, או שהם הסתלקו מכאן. אבל פה היה קרב מאוד קשה, תכף נגיע למשלט 7, אנחנו נראה את משלט 8. משלט 8, יום לפני שאנחנו הגענו, נכבש על ידי ערבים. מי שנשאר שם נשחטו, פרט לאחד, שדורון בטח יספר מה קרה לו, לא בדיוק יודעים, אבל
ראו אותו במשלט 7, אני לא ראיתי אותו, ראו אותו שהערבים לוקחים אותו איתם. והיה עוד מישהו שהסתתר בשיח, מתחת לשיח, ואחרי 4 ימים הוא ראה ששקט, אז הוא הגיע אלינו. בהתחלה כמעט ירו בו, אבל ראו שמשהו פה לבד, אדם הולך, נתנו לו להתקרב, ואז ראו שזה מהבודדים שנשארו שם. אני חושב שאנחנו לא ידענו, בהתחלה היינו בירושלים, זה היה מחמש. מחמש? זה היה של ההגנה. כן. זה כאילו היה איזה גדוד מחמש. אחר כך אנחנו היינו במוריה. נכון. גדוד 61. בחטיבה ונתנו ירושלים. לנו כובעים עם פומפונים. ואחר כך, אבל מה? מויש ואברשקה, כולם היו למחמש. או זהו. כן, ואז הגיע, כשאתם הגעתם אחר כך, ועד מעשה הפיקוד, אברהם, גם שאנחנו... הגעתם למוריה, אתם צורפתם למוריה. בהתחלה היינו נקראים מחמש גם. כשאנחנו היינו במקור חיים, אמרו לנו, עכשיו אתם במוריה. כן. ובכדי שנדע שאנחנו במוריה, נתנו לנו כובעים, כובעים בריטים, שרק הוסיפו להם את הכדור, הפומפון הזה על מרכז הכובע, וזה היה סמל מסחרי של גדוד מוריה. היה לו צבע אחד לכולם? כן, כולם, ירוק. פשוט ואחר כך, לא לקח הרבה זמן, אז היה עוד גדוד 62. שהפך להיות ל-162 אחר כך. זה אני לא יודע, אבל בזמנו זה היה חטיבה 6, 61, 62, 63. 63 גם היה. אתה מבין, אנחנו היינו 62, והמפקד היה זרו. אתה שמעת את האלוף זרו, שהוא היה... זורע, כן. כן, זורע, כן, זורע. הוא היה המפקד של הגדוד הזה. מי זה? זרו. זרו, כן. אתה מדבר על גדוד בית חורון. מאיר זורע. בית חורון. בית חורון, כן. הוא היה מפקד בית חורון. אחר כך עברנו... אבל אתם כבר לא... אני לא הכרתי את המפקד של 61, של 62 כבר הכרתי. שלמה חרל"פ. זה הרבה יותר מאוחר, אתה מדבר. זרו, 62 היה זרו. נכון. זרו הקים את הגדוד שלו, הוא הגדיל, בסוף מאי, תחילת יוני, הקים את גדוד בית חורון בעצם. כי היו כל מיני מגויסים שהצטרפו, ועוד אחרים כמה. והפעולה הגדולה שלהם הייתה שנכשלה, זה היה ב-6-7 לאוגוסט, סליחה, 17-18 באוגוסט, הניסיון לארמון הנציב, כיבוש ארמון הנציב. זה היה בסביבות 9 באב, זה אני זוכר. כן, לא, 17-18 באוגוסט, ואז נהרגו שם 14 איש. שאלה איזה... זה הפעולה שהיה קטסטרופה. כן, אז היה חפץ. כן, מאיר חפץ נהרג. היה מפקד הפלוגה. היו 2 כוחות, ושם הניסיון לכיבוש ארמון הנציב. צור בכר בצד הזה, אתם הגעתם במשוריין אחד? לא, הגיעו 2 משוריינים, אנחנו הגענו הראשונים. כלומר זה אחד מהם? זה. אני זוכר שאנחנו הגענו בזה. כן. ואחר כך הגיע זה, שניהם נתקעו פה בלי בנזין. כמה אנשים היו במשוריין כזה? נכנס לזה 30, 25. אני יודע במשוריין אחד? כן. מה אתה אומר? החופש הראשון שלנו לתל אביב, אנחנו באנו ב-23 בינואר. אז היה בהפוגה הראשונה, זה היה ביוני, אני חושב. ביוני. אז גם לא רצו לתת... וחזרתם לירושלים אחר כך? לא, היינו במשלטים גם, יכול להיות שאולי היינו כבר כבר... לא, היינו... זה כבר ב-48, כן, בהפוגה, שהיה אז היינו כאן בסביבה. לא רצו, הפלמ"ח יצאו לחופש, אז היה כבר דרך בורנה. ולהם חיכו גם אוטובוסים שם. את רואה איפה המבנה למטה? זוכר שראינו אותו בדרך שנסענו? המבנה, את רואה את המבנה? כאן כשער הגיא, וראינו את המבנה בצד ימין, בדיוק כמה מטרים אחרי המבנה שבאים מירושלים, עולים את העלייה הזו ברגל, כן, הם טיפסו כאן למעלה, עלו עד לכאן, ומכאן הם, זהו, והם עלו עם המשוריינים האלה שבתמונה, ראית פה? תצלמי את הכביש, רואה את הכביש של שער הגיא ככה, אבל אי אפשר לראות את הכל, ושם אחר כך שער הגיא. היה כבר היה חושך קצת, אבל בתחילת הלילה, והלכנו ברגל עד כאן. ליד המשאבה, כאן זה בית המשאבה למטה. המשכתי, אמרתי, לא טמפיר, הלכתי לאגד מרחובות, אתה יודע מה? אלה שאפילו שהיו פה, כמוני, אז איך אומרים, המספר קילומטרים הקטן הזה, זה הייתה ארץ אחרת. הרגשה שאתה מנותק ממנה. מעבר להרים. זה שמה.
זה שמה. רגע, בואי נחזור רגע אחד כאן. אנחנו, בתור חייל, אתה יודע מתי שנשבעתי? אחרי שחזרנו מהחופש, היה התלבטות, לא היינו עוד חיילים, תמיד לא היה לנו מספר אף אחד לא היה חייל. כן, לא, אבל יש כבר היו כאלה שקודם נשבעו. מגויסים. כן, היינו יכולים, כן, הייתה בעיה, היה בעיה אם לחזור לירושלים או לא לחזור, שם זהו, אבל בסוף כל המחלקה, אולי פרט מאחד או שניים, חזרו לירושלים והיינו יחד בגדוד זה, ושם נשבענו וכל זה. בוא נעשה רגע אחד. כן, בבקשה. אתם קיבלתם הוראה? זה שייך לדורון. כן. אתה תשאל את השאלות האלה ככל שיהיה יותר חם, אז כדאי שנעלה כבר. אנחנו קיבלנו הוראה לבוא לפלמ"ח למטה, והם שלחו אותנו. בדיוק. הם היו אז נשאל את השאלות האלה אחר כך. כן, בסדר, בסדר. לא, 52. באתי לעבוד כמודד בקרן שעמק. איך מקרבים? חנק אותי בנושא היה חבר משרות חיים אדון אמנון אהרוני. ואני אומר לו שהשטח מלא גוויות של ערבים. הבן של המוכתר. הוא אומר לי, דודיק, תפסיק לדבר שטויות. אמרתי לו, בוא נראה את כל השדה. אני זכרתי איפה אנחנו היינו והתחלנו... תראה, פה הייתה גבייה, והנה פה הייתה גבייה, ופה הייתה גבייה, זה של יהודים. אמרתי לו, לא, את הגוויות של החבר'ה שלנו, אתה זוכר מי יוצאים? היו שני כורדים, באו עם שתי פרדות, ושמו אותם 2-3. אני יודע שאני הביאה לי כזאת, להביא עד איזה מקום מסוס. לא למטה. כן, במשלה. אנחנו לא עלינו מפה, אני אראה לכם איפה אנחנו כן עלינו. אם את לוחצת על האדום, תסתכלי בעין הזו. בעין הזאת תסתכלי. לא רוצה. איך פותחים את זה? מה פותחים? תבינו. אני לא יכול. תבינו, תסגירינו. עכשיו הוא לא מדבר, תסגירי. דווקא שפה של בד בבד נחשבת לרפואית ביותר. במקום הזה, תכף אתה תראה את הסלעים, אתה תזכר שבו נעצרנו, ואז בא ג'ימי, המפורסם של הפלמ"ח, ואמר שתתחילו להיכנס. פה זה לא בדיחה. איפה? היו פה אנשים, היו פה אנשי גדוד 50. עכשיו, אנחנו באנו מתקשרנו פה, ומי שניסה להרים ראש מפה, אתה לא יודע לאן אתה הולך, ניסה להרים ראש, אז הוא נורא. אז זה נורא מאיפה? פה, אני לא כאן, זוכר בדיוק. יכול להיות שבשטח הזה. כן, עכשיו... רגע, דודיק, כדי לראות עליכם מפה, אחד שנייה, דודיק. אם אתם צריכים פה... ירו עלינו מקרוב משיח. מאיפה? בוא אני אראה לך בערך מאיפה. כיוון שזה גבוה יותר. לא. אוקיי. מכיוון שאתה שטוח על הרצפה, אנחנו אחר כך הגענו לסלעים האלה. אז לא היו עצים. דודיק, חכה רגע. אז כל העצים... ובר קיבל מפה כדור ממרחק של 10 מטר, לא ראינו אותו. אנחנו שכבנו, דיברנו ביניהם, וכבר די, שקט, 5 אחר הצהריים. ופתאום... לא, אנחנו מהבוקר מוקדם באנו, הכל היה מלא גוויות. או אנשים שגוססים, ואנשים ששווים 4-5 ימים שמתנפחים כמו בלונים. והשיוקים של האנשים. זה היה ערבים שהיו פה? ערבים ויהודים. הערבים עלו על המשלט. היו קרבות ממש קרבות של נשיכות אפילו. וואו. כן. ביומיים שלפני כן? שלפני שאנחנו באנו. אנחנו באנו כעזרה לאנשים פשוט שהיו חסרים פה. ואנחנו תפסנו את העמדה, עכשיו בין הסלעים האלה שכבנו, ואגב, אחרי השריפה הגדולה הגעתי לכאן, ומצאתי את התרמילים שאנחנו ירינו פה ב-48. אז הם נמצאים פה עוד, אפשר למצוא. על כל פנים מכאן, כאן באיזשהו מקום, הגיע אותו גרמני שצעק אכטונג. מה זה אכטונג? זהירות בגרמנית. ומישהו אמר לי, דודיק הוא ממולך, תזרוק לו רימון, ואני זרקתי לו רימון ונהיה שקט.
ואחרי הצהריים, בערב בוא נאמר, אני הורדתי ממנו את הז'קט שלו שהיה של הדיוויזיה המוטסת, מי שזוכר של הכלניות הבריטיות, הצנחנים הבריטים האלה, מין ז'קט כזה מיוחד. ואקדח קולט יפה מניקל, זה היה בכמה במאי? ב-13 במאי היה השיא של הסיפור הזה. אז אנחנו היינו פה, עכשיו תראו מה כאן קורה. בצלע כזה, אתה מבין, נושא, אבל לא... רגע, דודיק, בוא רגע שנייה. דודיק, אני לא מבין. שנייה אחת, בוא תסביר שוב כאן. הכוח, הם הגיעו לכאן והתפרסו פה מתחת? הם עלו מלמטה. מי זה הם? הערבים. הם באו, כשהם הגיעו בודדים, אבל הם הגיעו כל הזמן. והם היו עייפים מאוד. אנחנו היינו די המומים. עכשיו, אנחנו נשכבנו פה בין הסלעים האלה, בוא תראה איך זה נראה. זהו, זה השטח שאנחנו יכולים... זה היה ביום, בלילה? זה היה לפנות אחרי הצהריים. עד שעלינו, זה אחר כך. המזל שלנו, הערבים לא זוכרים. אפילו אלה שנהרגו זה היה... ואנחנו כן נשמע. ופה היה בלגן גדול מאוד, פה היה קשה באותו, קשה מאוד. עכשיו, מה שדיברתי על משלט 8 זה הגבעה הזו. שהיא נכבשה יומיים לפני שאנחנו הגענו לפה, ואנשים ראו את הערבים, פה ישנה דרך כפר שמובילה. עכשיו, הגבעה שאנחנו רואים היא מול המיוערת, הכי קרובה עלינו, אבל גבוהה יחסית, אז זו הייתה גבעת של תותחים. כך שלמעשה אנחנו לא יכולנו לראות עליהם, זה לא אפקטיבי בכלל. והם דפקו עלינו. עכשיו, בכדי לפגוע פה או כאן, זה מרחק של חצי מעלה, אתה מפספס את הגובה. לא. כן. מי זה? ישראל, איפה אתה? איזה צעד, ממה צעד? אני נמצא על הר עם חבורה. עלינו, זה כבר היה שעות הצהריים. כן, הכל בסדר, אני אחזור עליך עוד מעט. זאת אומרת, מתי אתם הגעתם? מיד חטפתם. יופי, על הכיפה, תודה, חג שמח. בבאבל וואד למעלה, בבאבל וואד למעלה. על גבעת הקרב שלנו. אני חושב, כל אלה שנהרגו היו יותר ימינה. אחד, ביאליק, זה בערך במקום הזה, שאני הייתי לידו, וזה, ומה שקרה... רגע, אם אתה אומר שהרוב החבר'ה שנהרגו, נהרגו יותר בכיוון הזה... פה, אני אסביר לך גם למה לא איפה שיהודה ברנטה. פה. כאן היה ביאליק, ויותר זה... קוסאיוף היה פה, אני חושב, או פה, אני לא זוכר בדיוק באיפה. ואני הייתי פה, וובר היה לידי. אני זוכר, זה לא שכולם... ומה שמו? שחור ופיש היו באותו מקום יחד עם ביאליק. בכל כיתה היה חופש. כן. כמה כבר ידעו אז החופשים, לא משנה. כל החופשים הלכו לעזור לקוסאיוב הזה. זה שחור היה חובש, ובר היה חובש, פיש היה חובש, וכולם, כל שלושת החובשים שהלכו לפצוע לעזור לו נהרגו. מה הם... ובר נהרג בסוף היום. על ידי, ממש על ידי. בסוף היום. אני לא יודע, הוא לא הלך לזה, לא, כמה אני... הוא היה על ידי. אז יכול להיות. פיש אני יודע שהלך, הוא היה בכיתה שלי, וגם שחור, יכול להיות שהוא היה בכיתה, והם הלכו לעזור לפצוע, וזהו. מה זה סוף היום? עוד פעם. סוף היום זה שעה 5, אם התחיל להיות שקט. רגע, מתי הגעתם למטה? אנחנו הגענו למקום הזה בערך ב-7 בבוקר. 6:30, 7 בבוקר. כן, בבוקר. אוקיי, אתם עליתם... עלינו מהכביש למטה. הגעתם בלילה? לא, הגענו אחר צהריים לשם. קיבלנו נשק. למטה במשאבה. במשאבה. בבית על יד המשאבה. שם היה נשק של הפלמ"ח. שם היה, כל אחד, והיה צריך לקחת מה שנקרא נשק כמו כדורים יותר למקלעים, כי למשל אם אתה לקחת תת מקלע מסוים, אז אתה לא יכול לקחת רק תחמושת שלך או רימונים, אתה צריך לקחת עוד תחמושת. אז, והחגור שלנו היה מאוד משוכלל, בחולצה, במכנסיים מילינו פה. זה מה שהיה. עכשיו, היו כדורים שהיו נמצאים בתוך בד, שקראו לזה בנדרולה, זה משהו בריטי, והיו. אז מי שלקח כזה, אז היה לו טוב, משום שזה נוח, אתה שם אותו עליך אפילו אחד או שתי רצועות, זה בערך 50-60 כדור שאתה לוקח, זה הרבה. עכשיו, פה לא היה חסר נשק, כי היו של הערבים ושל היהודים, ההרוגים אני מתכוון,
אז לא היה חסר פה נשק, היה פה כל מה שאתה רוצה. לנו היה קשה, אני זוכר, ההפגזות שלא היינו רגילים אליהן. כן, פתאום הפגזות... אנחנו רוצים שנגיע לפה למעלה. אני זוכר שאנחנו הגענו בערך אולי 6, אולי 7, ואני זוכר, למעלה. למשטח הזה, שקראתי לו חצי הריח. התחלתם שעה קודם או משהו? ומוישה הרלינג, שאני הייתי ממולו, הוא שכב בצד, והיה במצב, אחר כך קראו לזה הלם קרב, הוא פתאום לא מדבר, ומישהו היה לידו, אני לא זוכר מי זה היה. ואז פתאום ניגש... רגע, וזה בגלל ההפגזה שהוא חטפו? לא, בגלל ההרוגים שקיבלנו. תסביר את זה כי לא ברור. מה זה, הגעתם ואז מה קרה? אנחנו הגענו, התחלנו להיכנס לשטח. הגעתם לשטח ואז מה גיליתם פה? לא, הביאו אותנו למקום, הביאו אותנו דודו, מהפלמ"ח, מהגדוד החמישי. פה היו חבר'ה של דודו החמישי. הוא הביא אותנו למקום הזה, ואיך שהראשון, מי שיצא, אני חושב שזה היה ביאליק, אבל זה לא משנה בדיוק. מישהו נפגע, צעקו חובש, מהחבורה, אנחנו היינו חבורה קטנה. וזה היה משהו כמו אחרי 7 בבוקר מיד אחר כך. כן. תוך כמה דקות. תוך כמה דקות היו 3 הרוגים. אוקיי. ואחר כך היו עוד... אז הרלינג נכנס להלם. פתאום אני רואה שהרלינג יושב בצד, ממש ככה, ולא הבנתי מה קרה לו. אז... אני לא יודע כלום, ואני ראיתי שהוא לא מתפקד בכלל, והוא שכב נשען פה על סלע. עכשיו, אחרי שהיו ההרוגים הראשונים פה, ממש פה, כי אם אתה בא לשם אין לך... אתה יודע, עכשיו אנחנו רואים קוצים, אז זה קצת מסתיר. אבל כשאנחנו באנו, זה היה יחסית ירוק, והיו עצים. היו עצים לא גבוהים, היו עצים. ומה שלנו היה חשש, איזה פגז יפגע בעץ, אז מלמעלה כן יפגע בנו. אבל זה לא קרה. לא קרה אף... אני חושב שאנשים נהרגו פה במשטח מהפגזות. אוקיי, אתה אמרת שמצאתם פה מתים. כן, היו פה מתים, מ4-5 ימים לפני כן, הם היו גם נפוחים כמו בלונים. של ערבים? גם ערבים, גם יהודים. לא היה מי שיוציא את אף אחד. אנחנו באנו כתגבורת, כי האנשים שפה, מהגדוד החמישי כנראה שפה היו, הם איבדו אנשים, והיה צריך להביא להם תגבורת. והמאמץ העליון שעושה כאוג'י לכבוש את המקום, 3-4 ימים, אני לא יודע בדיוק כמה, כשאנחנו הגענו, כנראה שזה היה יום השיא שלהם, ובשעה 3:30-4 אחרי צהריים, מישהו אמר הם נסוגים. זאת אומרת, הם מתחילים לרדת. אבל עוד בשעות הבוקר, אני זוכר, משהו כזה בשעה 8 או 9 או 10, פתאום נעמד פה בחור אחד צעיר של הפלמ"ח, וירה לתוך שיח. בשיח הזה היה מקלע שירה באלה, בטווח של נגיד 10-15 מטר, ירה בחבורה הזו הראשונה שנכנסה לשטח. ואני רצתי מהצד ונשכבתי, אז עד שהוא כיוון אליי, או שהשיח, אני לא יודע, הוא ירה אחריי, והיו באמת ריקושטים, אבל בי לא פגע שום דבר. אז זה כבר, איך שהופעתם בבוקר מיד היה... הם היו פה, הערבים היו פה. ופה היו מספר מועט של אנשי הגדוד החמישי. אז לכן אותנו הכניסו. זה היה, אם אתה מדבר אחורה, כן, היה הגיוני מאוד. אין מי שיתפוס את השטח, באו כוחות חדשים, ואנחנו נחשבנו לכוח כן לוחם, שיודע להילחם. ואתה צריך להבין שאימונים של חיילים, צבא, לא עברנו בכלל. כל אחד למד את העסק תוך כדי. אז אנחנו נכנסנו פה לשטח. ועכשיו, עוד פעם, איפה אני כל כך שם לב יותר למקומות? אחרי השרפה הגדולה, איפה שהיו ערימות של התרמילים ושל הנצרות. שנשארו פה, ואני חושב שהם עוד ישנם. לפני 4 שנים שהיו? לפני השרפה שם? יותר, זה 10-15. כן, משהו כזה. 10 שנים כבר? כן. ואני הייתי בטוח עם אמנון נהרוני, שאני אמרתי לו, תשמע, בוא, אני אעלה לגבעת הקרב, ואני אומר לך מלא גוויות של ערבים. הוא אומר, תעזוב שטויות. עכשיו, באנו וראינו באמת, אתה רואה בגדים, חלקי עצמות, כי כן? מה אתה אומר? בעלי חיים שחיים פה, כנראה שנברו בה, ואף אחד לא אסף אותם. ומי שאסף מפה, מהגבעה, הגיעו קורדים, 2 קורדים, זקנים, עם פרידות, ומספו. והם התחילו לאסוף את הזה. היה מישהו כנראה שאמר להם מי זה מה זה.
היה קל להבדיל מאוד בין יהודים לערבים. זה היה אחרי שהערבים נסוגו? הערבים נסוגו. עזבו מתי את כבר המקום. באותו ערב הערבים התחילו... כן, הערבים התחילו אחר הצהריים, בוא נאמר, אני לא זוכר אם זה 4, 5 או 6. עוד באותו ערב הורידו אותם, אולי לקראת הלילה, אבל הורידו, אלה שנפלו אצלם במחלקה, כולם הורידו, לא שכבו כמה. את אפרים ושחור מי הוריד? הכורדים? לא. אני לא זוכר מי שהוריד. לפי הספר כתוב שהורידו אותם. אני נשארתי פה, אני זוכר, עד הלילה. מי שסחב אותם מפה, אני לא יודע. למחרת בצהריים או משהו כזה, אמרו לנו, קראו לנו, וירדנו לפה ואמרו לנו, אתם יכולים... עכשיו, אתה אומר, הנקודה של המקלע זה היה בדיוק פה? בשיח הזה? אני חושב שהוא היה פה במקום. היום קשה לראות. בנקודה כאן. אבל בבוקר איך שעליתם מיד הוא נתן את המכה? לא, אנחנו... היו פה... היה המון ירי, המון. והפגזה. עכשיו, ההפגזה של הערבים לא מתואמת, וההפגזה נופלת מלמטה באזור שהם עולים עלינו. עליהם גם בעצם. כן, זה לא... יש להם נפגעים מההפגזה. ההפגזה מגיעה גם אלינו, לתוך המשטח הזה. פה פגז, תבין, 12 תותחים, או 11 תותחים, אני לא זוכר כמה, שיורים עליך אחד אחרי השני, זה אש די רצינית. הם לא ירו כל הזמן, הם מטחים מדי פעם. אולי היה להם מישהו מכוון אותם. הכיוון שלהם היה מה שהיה. איפה הכפרים הערביים? כן, איפה הכפרים הערביים? דיר איוב ויעלו. עכשיו, דיר איוב כפר גדול מאוד. כפר גדול מאוד. איפה שאתם רואים את הירוק הזה פה, וזה מין דרך עפר לבנה, נכון? כן, כן. עכשיו, הכניסה, והדיר איוב נמצא ממש מתחת לגבעונת הזו. הכפר נמצא כמעט, עד היום אפשר לנסוע בשבילי הכפר, כל הבתים הרוסים, והכניסה, שימו לב, ישנו פה כביש צדדי, שבא מבית שמש, כן, כן. ונכנס לכביש ירושלים תל אביב. ישנה שם, לפני שהוא נכנס לכביש תל אביב, ישנה דרך עפר, רואים אותה. כן, רואים את ה... עכשיו, הדרך עפר הזו נכנסת לתוך הוואדי. היכן שאנחנו רואים כאילו ענבים, בקו ישר אל הענבים האלה, אפשר להיכנס עם רכב רך,